האחרונות זה לא כל כך עובד ככה, יש בעיות. כל מיני מפלגות פופוליסטיות שזוכות בהרבה קולות, בבחירות ספציפיות ואחרי זה מתפרקות, כמו בהרבה מקומות בעולם היום. אנטי הגירה, או בעד זה, או נגד ההוא, בדרך כלל זה נגד היום בפוליטיקה העולמית, דברים שזוכים בקולות. וזהו, זה הסיפור. עכשיו מחכים לבחירות הבאות שזה יהיה בספטמבר, כי הקואליציה הרעועה שהייתה עד עכשיו